הרקורדינג? אוקיי. ובכן, היום אנחנו נפגשים שוב במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online בזום, וזאת הפגישה, אתם לא תאמינו, פגישה מספר, אם אני לא טועה, 230, אני אף פעם לא זוכר את המספרים, פגישה 237. אנחנו נפגשים במסגרת הזום הזאת שלנו כבר 2.10 חודשים. החברים בקבוצת הלימוד מההתחלה פה ושם התחלפו קצת, אבל אתם הקבוצה שמחזיקה מעמד הכי הרבה זמן. ונחמה כתבה לי היום, כפי שאתם יודעים, אביה מאוד חולה, ולכן היא לא תוכל לבוא היום, אבל היא ביקשה ממני שנמשיך לקרוא את חנה בלנקשטיין. כי אני אמרתי לה שאולי נחכה לה. היא אמרה, לא, תמשיכו לקרוא את חנה בלנקשטיין, וזה אולי ננסה לעשות היום. אבל אני זוכר שוורה הציעה שנקרא את קדיה מולדובסקי, והתחלנו לקרוא סיפור של קדיה מולדובסקי ירושלים. ורה, האם גמרנו לקרוא? לא, זה רק התחלה היה. זה רק ההתחלה. אוקיי, אז אנחנו קודם ננסה לסיים, ואז נעשה מה שנחמה מבקשת, שנמשיך לקרוא את בלנקשטיין. עכשיו אתם דניאל, ורה, עוד מישהו? אביבה. אביבה, אתם 3, וגם אביבה ביקשה מאיתנו שנקרא זיכרונות של בלה שגל. אז אנחנו גם כן מכניסים את זיכרונות בלה שגל לתוכנית. לפני כמה שבועות אני אמרתי לכם שכל מי שרוצה שנקרא טקסט ביידיש שמעניין אותו, אנחנו ננסה לארגן תוכנית שמבוססת על הרצונות שלכם. כן. דניאל, אתה קיבלת ממני מכתב עם ספר של בלה שגל? לא שמתי לב, לא נכנסתי במייל, אני לא יודע. אוקיי, טוב, אני במייל דווקא שלחתי לכולכם. אז אני אבדוק, בסדר, תודה. עכשיו, אני, לפני שהתחלנו להקליט, סיפרתי לורה, שיכול להיות, והיום תצטרף מועמדת חדשה, דווקא ממסצ'וסטס, כך היא אמרה לי לפני כמה ימים, שהיום אולי היא תבוא,
ורה, את לא רואה את אימי, שזה שמה, שמנסה להיכנס. איפה? עוד לא. עוד לא. טוב, אני אמנם כתבתי לה בדיוק מהן השעות וכולי, והיא יודעת שאנחנו מתחילים 5:45 ביום חמישי, ושב6 אנחנו מקליטים. אז כנראה שהיום היא לא תופיע. אני שואל כי אני רוצה להמשיך עם הסיפור של קדיה מולודובסקי על ירושלים, ועוד 2-3 דקות אנחנו נחליט, כדי שיהיה סדר במה שאנחנו עושים. אז עד שנחליט, אני רוצה לספר לכם שלפני כמה שיעורים אנחנו דיברנו על נושא חדש שבסוף אני התאהבתי בו. הנושא החדש, אם אתם זוכרים, לפני איזה 4-5 פגישות, התחלתי לדבר איתכם על פרויקט מחקר שחייבים לעשות בקשר ללשון וספרות יידיש, ושהוא עד היום עוד לא נעשה בשום אוניברסיטה בעולם, ואצל אף חוקר של לשון וספרות יידיש. והפרויקט הוא, מישהו זוכר? לא חייבים, כן? הפרויקט הוא לנסות... מכתבים. מה אתה אומר, דניאל? מכתבים שכתבו סופרי יידיש. מה המילה הראשונה שאמרת? מכתבים, אני חושב. נכון. הפרויקט הוא לנסות ולכתוב את ההיסטוריה של לשון וספרות יידיש המודרנית. עד היום אף אחד לא ניגש לפרויקט של כתיבת תולדות לשון וספרות יידיש במאה ה-20. עכשיו, איך כותבים דבר כזה? אז אני אמרתי לפני כמה פגישות, מה שדניאל אמר, שכדי לכתוב את ההיסטוריה של לשון וספרות יידיש המודרנית במאה ה-20, יש מקור אחד חשוב ביותר, שאף אחד לא חשב לנצל אותו בשביל היסטוריה כזאת. והמקור הזה, זה מכתבי סופרי יידיש, שכתבו לחבריהם הסופרים ביידיש בעולם, וניסיתי להסביר למה מכתבי סופרי יידיש יכולים להיות מקור סופר חשוב לכתיבת ההיסטוריה של לשון וספרות יידיש המודרנית במאה ה-20. קודם כל, סיפרתי לכם ואפילו ביקשתי מכם בראשית פברואר השנה,
לקחת נייר ועיפרון ולרשום רשימה של לפחות 7 סופרי יידיש מהחשובים ביותר, אשר מהמכתבים שהם כתבו לחבריהם ניתן ללמוד הרבה, על ההיסטוריה של לשון וספרות יידיש המודרנית. אבל כמובן השאלה הראשונה שצריך לשאול, האם יש מכתבים שכתבו מנדלה מוכר ספרים, וי"ל פרץ, ושלום עליכם, ואהרון צייטלין, ומרדכי שטריגלר, ועוד ועוד. האם יש מכתבים? מה? וחיים גרדה כמובן, שכחתי את חיים, האם קיימים מכתבים כאלה שסופרים אלה כתבו במשך חייהם? וניסיתי לאט לאט להגיד שלא רק שהם קיימים, מאות ואלפי מכתבים שסופרים אלה מהמאה ה-20 כתבו, אלא שיש אפילו ספרים איפה שנתפסו חלק מהמכתבים האלה. ואז ניסיתי, אולי לא ירדתי לעומקו של עניין, ניסיתי להסביר למה מכתבי סופרים ביידיש הם מקור חשוב ביותר לכתיבת ההיסטוריה של לשון וספרות יידיש. ואז דניאל שאל שאלה שניסיתי לענות עליה, הוא שאל אם סופר כתב מכתב על הדברים שהוא קנה במכולת, מה זה חשוב לתולדות ההיסטוריה של לשון וספרות יידיש. והתשובה שלי שלא אמרתי אותה אז עד הסוף, גם זה חשוב. מדוע? כי סופר יידיש, כמו סופר בכלל, הוא טיפוס של אדם שונה מאוד אפילו מאדם רגיל שכותב מכתבים ביידיש. וניסיתי להסביר שהסנסיביליטי, הרגישות הנפשית של סופר בכלל, וסופר יידיש גם, היא רגישות בהרבה דרגות גבוהות יותר מיהודי פשוט שכותב מכתב ביידיש. להיות סופר בכלל, אני לא יודע אם אתם חשבתם על זה פעם, להיות סופר זה כמו להיות אומן בכל אחד מתחומי האומנות. מה עושה אומן בתרבות האנושית? זה מרכז חייו. צייר כמו שאגאל לא מצייר שעה ביום ובזה נגמר, והיתר הוא הולך לטייל.
דרך אגב, יש מכתבים שבו, ותאמינו לי שזה נכון מה שאני אומר, יש מכתבים שבהם מתואר מרק שאגאל, יושב בעיר העתיקה בירושלים, מול קנבס של צייר, הוא מצייר גמלים. זה חשוב בשביל אביבה. אומן, אם הוא צייר, או מוזיקאי, או סופר, זה עיסוק אבסולוטי, טוטלי, 24 שעות ביום. ולכן, אומן, ובמקרה שלנו סופר ביידיש, הוא שונה לגמרי מיהודי רגיל שכותב ביידיש. ולכן, אם מה שאני אומר זה נכון, כל מה שהוא כותב, וכל מה שהוא עושה, מכוון לאומנות שלו, לכתיבה ביידיש. כתיבת שירה, כתיבת פרוזה, כתיבה מז'אנר אחר, מפני שלא ורה, אני חושב שלא, ולא דניאל, אני חושב שלא, ולא אביבה, אני חושב שלא, ולא אני, אנחנו לא אומנים. האם טעיתי מישהו מחברי הקבוצה Learn Yiddish Online כן כותב ביידיש? אביבה, מה את אומרת? ניסית פעם לכתוב? מה, ורה, האם אביבה בצ'אט עונה לנו? היא במיעוט אולי יצא, אני לא יודעת. כן, זה שהיא במיעוט אנחנו יודעים, אבל כן. היא מנסה לא רואים אותה, והיא גם לא כתבה. לא כתבה. וגם ורה לא. היא לא הבינה את השאלה. So I'll tell it in English. I claim that a Yiddish writer, as any other artist, is busy 24 hours a day with his art. And I said that I guess that our study group, the members of our study group, are not Yiddish writers. And because of that, it is difficult for us to understand the psychology and the way of life of a Yiddish writer. And I asked if Aviva writes in Yiddish, and if Vera writes in Yiddish, and if Daniel writes in Yiddish. Aviva, what do you say? Are you a Yiddish writer? Or are trying to write in Yiddish? Vera, מה אביבה עונה? בינתיים אין תשובה ממנה. לא אני שמעתי. לא כותבת באף שפה. חוץ משפת תכנות, אני לא כותבת באף שפה. אוקיי, יפה. אבל שפת תכנות היא כן כותבת. יפה. כן. טוב. ורה... היא כותבת באנגלית, מי? ונגדה, ולפעמים בהיברו, רגע, מי כותבת? ואפילו ביידיש. אביבה כותבת, I do write in English
and sometimes add sentences in other languages, including Hebrew and Yiddish. Okay, this is what Vera says about herself? זה מה שאביבה כתבה. זה מה שאביבה כתבה. Okay. Now I am asking Vera. Can you have... היא כתבה, סליחה, כן. היא כתבה בהם, but I am not a Yiddish writer. Okay. Now I am asking Vera. Do you see yourself as a Yiddish writer? No, I don't see it myself at any languages writer. As a writer. Okay. דניאל, אתה כותב הלוואי. באיזושהי שפה? כסופר? הלוואי שהייתי מסוגל לכתוב ביידיש, אבל בקושי אני יכול לקרוא ולהבין, אז אין סיכוי. ובשפה אחרת, do you write literature in any other language? כן, עם צרפתית אני יכול, אבל אני במקרה אני מצייר יותר. זה... so אתה מצייר. זאת אומרת, אתה כאומן צייר. כן, כן, יותר בכיוון הזה, כן. האם עשית פעם תערוכה? לא ממש, אבל ככה, זה ההובי שלי נגיד ככה, זהו, יותר. כן. יש ציור שאתה יכול להראות לנו בזום? עכשיו לא, אבל אני... בפעם הבאה, כן, אם אתה רוצה, אנחנו מאוד נשמח. דווקא אני עושה ציורים בשביל גולדווסר, איך קוראים לו, שהוא היה משתתף בשיעור שלנו, שהוא ביקש ממני... אילוסטרציות, אתה עושה אילוסטרציות? כן, נכון. בשביל מי? ודווקא אני עושה אילוסטרציות בשבילו, שהוא ביקש ממני לעשות את זה, כי הוא מתכוון לעשות איזשהו סרטון על סיפור. אתה מדבר על גולדווסר? כן, כן, על גולדווסר. אבל בסדר, פעם הבאה אני משתדל להראות את זה ולהסביר על מה מדובר. אוקיי, יפה. מי עוד יש לנו בקבוצה היום? ראית את כולנו, אבל אתה כותב ביידיש. אני כותב ביידיש, ואומנם בז'אנר שהוא בכל זאת, כן? ביקורת ספרות זה גם ז'אנר שצריך, שייך לאומנות הביקורת, כן? זה נכון. אולי בגלל זה שאני כותב ביידיש, אני מנסה להסביר לכם ולי מה זה סופר. כן? אני גם כותב זיכרונות של משפחתי, של ילדותי, אני מתקרב קצת לכתיבתו של סופר. למשל, כדי להמחיש לכם איך הכתיבה שלי יכולה להתקרב לספרות, אם כי אני לא רואה את עצמי כסופר. באקדמיה אדו, אני פרסמתי 3 מאמרים שקראתי להם זיכרונותיה של בובה חבליה, וכתבתי על הסבתא שלי.
מאז ילדותי, כשהייתי בן 5, והייתי הולך עם הסבתא שלי לשוק, לקנות אוכל בשביל שבת. ואז אני מתאר בין היתר מה אני זוכר מגיל 5. אני משתדל לא להמציא, לא לספר סתם סיפורים, אלא לספר איך הייתי הולך עם הסבתא שלי עד לשוק לא רחוק מהבית שלנו, בבואנוס איירס, ואני מתאר מה קנינו אצל הדגים, ומה קנינו אצל השוחט היהודי זושה. ואני נזכר מה ראיתי בגיל 5, איך השוחט היה שוחט את התרנגולות, ואני מתאר את זה בפרטי פרטים. מה עוד שזו שהשוחט היה שכר חדר אצל דודה אחת שלי לא רחוק מהבית שלנו. זאת אומרת, כל מה שאני מתאר שם הוא לפי מה שאני זוכר, לא לפי מה שאני לא זוכר. אז זה... אבל זה כן ספרות. סליחה? זה כן ספרות, וזה אפילו כן, זה עדות. מתקרב, זה בהחלט מתקרב. אפילו עדות על התקופה ועל המקום ועל התרבות. זה נכון. אבל מעולם לא עשיתי מזה מקצוע. מכיוון שאני מבין, ברגע שכתבתי על הסבתא שלי, כמה אנרגיות צריך סופר כדי לתאר את האמת שהוא חי אותה, בלי להמציא סיפורים. כמובן שיש כל מיני סופרים. אבל אילו הייתי סופר, שאני לא, אילו הייתי סופר, היה לי חשוב ביותר לתאר מה שחוויתי, מה שחייתי בתקופה מסוימת בחיי, ולא הייתי רוצה לספר דברים שלא קרו ולא היו. עכשיו אתם מבינים שסופר כזה, זהו מקצוע קשה ביותר, כי הוא צריך לספר סיפור על בסיס מה שהוא חי. בשביל זה הוא צריך קודם כל יכולת לזכור מה הוא חי. ולא כל אדם יש לו זיכרון מספיק חזק כדי לזכור אחרי עשרות בשנים מה הוא הרגיש, מה הוא ראה כשהיה בן 5. זה בדיוק מה שגראדה עושה. הוא עשה. וזה בדיוק מה שגראדה עושה. ומה שגראדה עושה לכן, זוהי דרגה גבוהה ביותר של להיות סופר. לא כל אחד
רוב האנשים, כותבי יידיש, לא מסוגלים לזה. אני אומר את כל זה מפני שסופר בכלל וסופר הכותב ביידיש זה לא איזה מקרה זניח ולא חשוב. זה שבתולדות תרבות יידיש, על פי הלקסיקון של סופרי יידיש ב8 כרכים שקיים כיום בספריות, אני ספרתי כ6,500 סופרים שהביוגרפיה שלהם נכנסה ל8 הכרכים האלה, 6,500 סופרים שחיו ב150 שנה האחרונות, או אפילו 200 שנים האחרונות. ואנחנו יודעים שביידיש כתבו אנשים החל מהמאה ה-13, מ-1272. אז תתארו לעצמכם איזה כוח ואיזו עוצמה יש ללשון וספרות יידיש, שאלפי אנשים ב150 שנה האחרונות כתבו, ועוד לפני כן, כאלה שאולי אנחנו לא יודעים. ואז אני שואל את עצמי שאלה פשוטה, שהיא לא כל כך פשוטה. מה דוחף יהודים במשך 700 שנה ויותר לכתוב? אני לא עשיתי השוואה, אבל יש לי הרגשה שאצל הלא יהודים יש ודאי סופרים רבים, אבל יש לי הרגשה שאצל היהודים כתבו והדפיסו ביידיש הרבה יותר. ולו רק בגלל סיבה אחת אובייקטיבית. מאז שמעון בן שטח, אם אני לא טועה, מקווה שאני לא טועה, מהמאה הרביעית, ללמוד, לקרוא ולכתוב אצל יהודים, זה היה מנדטורי. החינוך היהודי עמד על זה, שילדים צריכים ללמוד, לקרוא ולכתוב, ונדמה לי שאצל הלא יהודים לא הייתה כל כך מוקדם חובה כזאת. האנאלפביתיות
אצל לא יהודים. זו כנראה עובדה היסטורית. הייתה גדולה הרבה יותר. אצל יהודים, לדעת לקרוא ולכתוב, זה היה חלק אינטגרלי של לבנות את הזהות היהודית. אתה לא יכול ללמוד תורה אם אתה לא יודע לקרוא. אני יודע שבתולדות החינוך היהודי, בהיסטוריה של החינוך היהודי, נכתבו כמה ספרים חשובים שמסבירים איך ומדוע יהודים היו צריכים לדעת לקרוא ולכתוב מאז שהם היו קטנים. והכוונה לקרוא ולכתוב היא בשפה העברית. ותראו איזה פרדוקס. במאה ה-21, כיום, יש יותר יהודים בעולם שלא יודעים לקרוא ולכתוב עברית, ויש פחות אובליגציה, פחות הכרח, פחות מקפידים בעם היהודי כיום בעולם, שכל יהודי ידע לקרוא, לכתוב ולהבין עברית. אם אני לא טועה, בתולדות החינוך היהודי כיום יש לנו נסיגה. איך אומרים נסיגה? שלמה לא בא היום, ורה? ורה? ורה שומעת? עוד לא, הייתי במיוט. עוד לא, אנחנו באמצע הפגישה, אז כנראה שלא יבוא, והוא גם לא כתב. אני יכולה להתקשר אליו. תעשי את זה, תשאלי אותו. הייתי מיוט. כן. בדרך כלל, שלמה מודיע אם הוא בא או לא. את מטלפנת אליו, נכון? כן. טוב. הוא עונה? ורה הוא עונה? אז מה קורה, ורה? כן, ורה, את עונה? האם ורה שומעת? ורה?
דניאל, אתה סליחה, שומע? אני דיברתי עם שלמה, בגלל זה שמתי מיוט. כן, אז מה הוא אמר? הוא אמר שהוא מרגיש לא טוב, אוקיי. שהוא מצטער אוקיי, עכשיו אנחנו מבינים. בסדר. אוי, סליחה, אני רק לרגע צריכה לצאת לרגע. אוקיי. אז אנחנו ממשיכים מהמקום איפה שהפסקנו. אני רק מנסה להבין איך הגענו לדבר על מה שאנחנו מדברים. דניאל, אתה זוכר? כן, למה יש הרבה סופרים נכון, בתרבות? נכון. אני ניסיתי חזרתי. היום, עד עכשיו, ניסיתי להמחיש, להדגיש, שסופר בכלל, וסופר הכותב יידיש בפרט, הוא לא אדם רגיל. יש בסופר כותב יידיש כמה תכונות שהופכות אותו להיות אדם מיוחד ושונה מבני אדם אחרים שכותבים ביידיש. ואחת התכונות האלה של סופר הכותב ביידיש, אחת התכונות האלה היא הרצון, המוטיבציה, לצאת מתוך הצרכים של עצמו ולכתוב על מה שהוא רואה ומרגיש לגבי החברה, הסוסייטי, של יהודים אחרים שחיים בזמן שלו, או החברה ויהודים אחרים שחיו בעבר בזמן שהוא לא היה קיים. סופר יידיש הוא לכן צייד, איך אומרים צייד באנגלית? סופר יידיש הוא צייד של מציאות שנמצאת מחוצה לו. סופר יידיש הוא אדם, בגלל שהוא אומן, שמנסה לראות מה יש סביבו מחוצה לו. ולא כל אדם מתעניין וכותב על מה שזה לא הוא. אולי אתם תסכימו איתי שהפסיכולוגיה האנושית, הפסיכולוגיה של כל אדם, עוסקת קודם כל בצרכים הבסיסיים של כל אדם ואדם לחוד. אדם יהודי, כמו כל אדם אחר בעולם, מתעסק קודם כל
בצרכים שלו עצמו, בצרכים הנפשיים של עצמו. רוב בני אדם אינם מגיעים למוטיבציה שמביאה אותם להתעניין בזולת. תחשבו אתם בעצמכם כמה זמן ביום כל אחד מאיתנו מתעניין בזולת, ולאו דווקא בצרכים של עצמו. להיות סופר ביידיש פירושו גם להתעניין באחרים, להתעניין הרבה באחרים, אולי להתעניין הרבה פחות בעצמך. אם מה שאני אומר זה נכון, הרי שהיינו יכולים להגדיר מה זה סופר, מי שמתעניין פחות ופחות בעצמו, הוא מתעניין יותר ויותר בזולת, באחרים. אם זה נכון, להיות סופר זה ללכת לחפש מחוצה לעצמך איך נראה העולם של חבריך היהודים או הלא יהודים שחיים בזמן שלך. זאת אומרת שלהיות סופר, כדי להיות סופר צריך מידה גדולה של קוריוסיטי, מידה גדולה של סקרנות. ועכשיו כדי להמחיש, להדגים מה שאני מנסה להגיד, אני שואל את ורה. ורה פה? כן. מהו הסופר הכי אהוב עלייך? לא משנה באיזה שפה. לא יודעת. אין אחד. יש הרבה. אוקיי, אז אחד מהאהובים עלייך. לב טולסטוי. טולסטוי. האם אנחנו יכולים להגיד שטולסטוי הוא סופר גדול בעיני העולם ובעינייך, דווקא מפני שהוא לא מתעסק בעצמו, אלא הוא סקרן לראות באיזו חברה הוא חי? ורה. בוודאי. בוודאי. כן. זאת אומרת שהדוגמה שביקשתי מורה, והיא הזכירה את טולסטוי, הרי כולנו מסכימים שגדולתו של טולסטוי כסופר, זה היכולת שלו לתאר טיפוסי אנוש והפסיכולוגיה שלהם, טיפוסים שהם לא טולסטוי, אלא לגמרי אחרים.
דניאל, מי הוא הסופר הכי אהוב עליך? אני חושב שיש לי אחד מיוחד, אבל גם אני מתעניין הרבה בספרות, כן, ואני גם חושב ככה. אבל רציתי להוסיף משהו, מה שאתה אמרת אולי, לגבי כן. היהודים, כן, שאני חושב שלא רק, כמובן, כדי להיות סופר צריך לדעת לכתוב, וזה מה שקרה אחרי היהודים לעומת הגויים, אבל מבחינתי יש גם אולי משהו אחר, שיש איזשהו צורך, הוא היה אצל היהודים בגלות, להתבטא, כלומר כדי להתקיים, ואז אני נותן להם איזשהו כישרונות לכתוב, או אפילו, לא יודע מה, לנגן ודברים כאלה. כן. להיות אני רוצה להבין, יצירתי. דניאל, אני רוצה להבין מה אתה אומר. אתה אומר שדבר נוסף שמאפיין אומנים יהודים וסופרי יידיש, זה הצורך להתבטא כדי להתקיים. זה מה שאתה אמרת. כן, נכון. אולי תסביר לי את זה. אני רוצה להבין את זה יותר. כי היהודים למה לא הצורך רק, להתבטא כדי להתקיים? כן. בדרך כלל החיים שלהם בתוך העולם של הגויים היו משהו די, איך להגיד את זה, דברים קשים מבחינת הזהות שלהם. כן, ואז יכול להיות שבדרך הספרות ואפילו האומנות ומוזיקה ומה שלא, אז כן. היה צורך להתבטא כדי להתקיים, ככה אני מבין. אני רוצה לא, הביטוי שלך הוא נורא יפה, אבל אני רוצה שתסביר אותו יותר. תראה, אתה אומר, אדם יהודי, כדי להרגיש שהוא קיים כאישיות, הוא חייב להתבטא באומנות, להתבטא בספרות, כי אם הוא לא יתבטא, אם הוא לא יצייר, אם הוא לא יכתוב, הוא כאילו לא קיים. זה מה כן, שאתה אומר. כן, נכון, ככה אני מרגיש. אני לא, בסדר. לא אני עשיתי מנסה דוקטורט על להבין את העניין זה. הזה, אבל זה מה שבא לי ככה כן, אני מסכים לכל מה שאתה אומר, אני רק רוצה להבין את זה יותר. אם ככה אתה אומר, אני אנסה להסביר במקומך למה זה חשוב. אפשר להגיד לפני זה משהו? ודאי. אני בבקשה. מצטערת, אבל מדברים כאלה, מספרות ומאומנות, בדרך כלל אי אפשר להתפרנס. כן. אבל לא התכוונתי לפרנסה. רגע, דניאל, רגע. אני רוצה לא, שוורה אם תרחיב. להתקיים כמו בן אדם כדי לא, להרגיש את דניאל עצמו אמר, ורה, יהודי, זה להתקיים לא היה עניין אחר. עניין של פרנסה. מה שדניאל אומר, להתקיים, זה to assess your individuality, לשים דגש שאתה אדם מיוחד. זה לא מדובר בפרנסה, בסדר? בסדר גמור. אוקיי. אתה מסכים, דניאל, נכון? כן, בטח, זה בדיוק מה שרציתי להגיד, אבל בסדר, אבל אוקיי. כנראה ורה יותר מטריאליסט אולי, אני לא יודע. אני רוצה לא, אני להמשיך. צוחק. אני רוצה, אין לנו מקום לצחוק עכשיו, כי אמרת דבר חשוב ואני רוצה להסביר אותו עוד. ברגע שדניאל אומר שסופר בגלות, סופר יידיש, כדי להרגיש שהוא יחידה אינדיבידואלית תרבותית ויהודית, חייב או להפוך לאומן, ניקח את שגל כדוגמה,
או להפוך לסופר, זאת אומרת לכתוב ביידיש, ורק אז הוא מרגיש שהוא נתן משמעות לחייו. זהו צורך נפשי שלא כל אדם כותב יידיש מסוגל לו, אבל ברמה הגבוהה של יהודים שמסוגלים להתבטא, זה דבר הכרחי בשביל אנשים כמו מנדלה מוכר ספרים, בשביל אנשים כמו גראדה, ובמקרה של גראדה, יש לנו השואה. הרי חלק גדול ממה שגראדה עושה כסופר, זה רסטורציה של עולם שנחרב על ידי היטלר. אצל גראדה מתווסף הצורך להילחם בדסטרוקציה של הנאצים. בסיכום, להיות סופר ביידיש הוא דבר מאוד מסובך. אתה צריך כמה וכמה תכונות ויכולות, abilities, כדי להפוך לסופר יידיש שיצירתו אומרת הרבה לחברה היהודית של זמנו. האם מישהו רוצה לשאול או להגיד לפני שאנחנו ממשיכים? אני רוצה לשאול. ורה, כן. במה סופר יידיש שונה מסופר, בואי נגיד בעברית? כן. מה יש מיוחד? את שואלת, במה שונה סופר הכותב ביידיש מסופר יהודי שכותב בעברית? זו השאלה? כן. זוהי שאלה מאוד יפה וקשה, אבל אני יכול לענות עליה. לדעתי, הכל מתחיל בשפה שאדם יהודי גדל בה. יש בעם היהודי, ועד למלחמת העולם השנייה, רוב היהודים ממזרח אירופה גדלו ביידיש, וגם בעברית כלומדים בחדר, אבל אני מניח שהאינטנסיביות של ידיעת יידיש או עברית אף פעם אינה אותה אינטנסיביות אצל כל אדם ואדם. יש מי שבמשפחה שלו למד בחדר, אבל כל ימיו דיברו יידיש, ויידיש הפך לאמצעי הקומוניקציה הנפשי החשוב ביותר. ומכיוון שאנחנו יודעים שהלשון העברית
הייתה במשך מאות בשנים מוגבלת לתפילות יום יום, ולא הייתה שפה מדוברת ממש. הרי שההבדל בין סופר יידיש לסופר בעברית מתחיל ברגע שיידיש הייתה במשך מאות בשנים שפת יום יום, השפה הוורנקולרית שכולם דיברו במזרח אירופה. אמנם גם ידעו להתפלל בעברית, וכל החגים וכל התפילות וכל המחזורים, כל יהודי במידה גדולה יותר או קטנה יותר, היה לו מגע, קשר עם הסידור, ובילדותו קשר עם לימוד החומש. אבל יידיש הייתה ללא ספק שפת היום-יום. אז קודם כל, סופר יידיש שונה מסופר בעברית, מפני שהסופר בעברית, קודם כל, התחיל להיות סופר בעברית בראשית המאה ה-20. עד המאה ה-20, הסופר בעברית היה יצור נדיר ביותר. סופר בעברית במאה ה-20 הפך לפעיל, לפיוניר של חידוש הדיבור היומיומי בשפה העברית. בזמן שסופר ביידיש במשך מאות שנים קודם, זה היה בשבילו דבר טבעי לכתוב ביידיש לפי התפתחות כתיבה ביידיש בכל 100 ו100, החל מהמאה ה-13 ועד למאה ה-20. אז כשוורה שואלת, האם יש הבדל בין סופר הכותב ביידיש לסופר יהודי הכותב בעברית? התשובה הראשונה היא שתולדות לשון וספרות יידיש שונים ביותר מתולדות לשון וספרות עברית, ושונים כל כך שאי אפשר אפילו להשוות ביניהם. ובמשפט אחד הייתי אומר, לשון וספרות יידיש קיים והתקיים במשך 1000 שנים. לשון וספרות עברית כספרות וכשפה שכל היהודים מדברים בה, היו בה הפסקות של מאות בשנים. ולכן שני הלשונות ושני הספרויות
מתנהלות במסלולים היסטוריים שונים לגמרי. אבל התנ"ך לא נחשב כספרות עברית, נגיד. דניאל שואל, מכיוון שהתנ"ך והחומש והנביאים קיימים כל הזמן עד ימינו, האם זה לא נחשב ללשון וספרות עברית? רק תחשוב מתי הפכו ספרי הנביאים לחלק אינטגרלי של חיי היום-יום של היהודים. חוץ מההפטרות בבית הכנסת. בתלמוד כתוב שאסור ללמד תנ"ך. אלה מסלולים היסטוריים שונים. התנ"ך לא היה אלמנט יומיומי בחיי יהודים. הוא קיים בבית הכנסת, אצל אידיאולוגים מסוימים, פוסלי שפת יידיש. אז זה מסלול התפתחותי היסטורי שונה לגמרי. אבל בואי נגיד, אם לקחת ספר משלי, מספר הזה יש כל כך הרבה ביטויים שנכנסו לשפת יום-יום של עברית. כן. כן, זה נכון. דוגמה אחת. יש עוד. אני לא כל כך מכירה טוב את תנ"ך, אבל אני בטוחה אבל ספר משלי זה משהו מיוחד. זה נכון, אבל אל תשכחי שהמקורות בעברית, כן, שהרי ספר משלי בתנ"ך כאחד המקורות של השפה העברית והתרבות העברית, הם זכו לפירושים שתלמידי חכמים כתבו. אבל גם אני לא מומחה להיסטוריה ואופן הקיום של התנ"ך בחיי יום-יום. אבל דבר אחד זה פירושים לספר משלי שנספגו אחר כך דרך תלמידי חכמים בשפה העברית, וזה שונה מאוד מהקיום היומיומי ביידיש של התרבות, אפילו התרבות העברית, שתורגמה, הרי התנ"ך תורגם כמה וכמה פעמים ליידיש. כן. כן. ספר משלי זה לא ספר שחובר או נכתב בזמן האחרון. בזמן שסופרי וספרות יידיש
היו תהליך תמידי של כתיבה ופרסום, כן, וקריאה. מה הזמן? השעה 7:14. כן, יש לנו עוד כמה 15 דקות. התחלנו לדבר על הניסיון שלי להסביר למה סופרי יידיש הם אנשים שונים, בעלי יכולות גבוהות יותר מיהודים רגילים שכותבים ביידיש. ועסקנו בזה כמעט כל השעה ורבע. השארנו לעצמנו רק עוד איזה 15 דקות. האם מישהו רוצה להגיד משהו לפני שאני ממשיך? אביבה, האם את רוצה להגיד משהו? אביבה יצאה, היא הייתה צריכה, היה לה משהו, אז היא אוקיי. אמרה שהיא יוצאת. ורה, מה את אומרת? אין לי מה להגיד. אוקיי. דניאל? לא במיוחד, אבל אוקיי. אמרתי משהו. כן. לא הבנתי, מה אמרת? לא, אני אומר שאמרתי מה כן, בסדר, תודה חשוב רבה. להגיד, אבל בסדר. כן, אנחנו דנו גם במה שאמרת וכולי. אז אני חוזר לנושא שבו התחלנו. מדוע, זו הייתה השאלה הראשונה שלי, שמשם יצאנו היום. מדוע מכתבי סופרי יידיש הם לדעתי כל כך חשובים לכתיבת ההיסטוריה של לשון וספרות יידיש? ואחרי כל מה שאמרנו עד עכשיו, ברגע שאמרנו שסופרי יידיש הם אנשים מיוחדים, בעלי יכולות מיוחדות, הרי מה שהם כותבים על עצמם כסופרים, ועל לשון יידיש שבה הם משתמשים, הרי מה שהם כותבים במכתבים צריך להיות חשוב במיוחד, כדי להבין גם את לשון יידיש והתפתחותה, וגם את מהותו של סופר הכותב ביידיש. אם אנחנו מסתכלים במכתבים של מנדלה מוכר ספרים, שלום יעקב אברמוביץ', הרי שמנדלה במכתבים שלו קובע מה חשוב לו כסופר בשפה, בשפת יידיש, ובכתיבה הספרותית. אם אנחנו זוכרים מה שקראנו על מה שמאפיין את מנדלה מוכר ספרים כסופר, אני מסכם מה למדנו על מנדלה במשך השנים,
ומה כתבו חוקרים על מנדלה. וזה מה שאמרו. מנדלה מוכר ספרים, אם אתם זוכרים, ואם אני דיברתי על זה, הוא תרגם לעברית. הרי מנדלה היה משכיל, הוא היה פתוח לידע בעולם. אז הוא לקח 3 כרכים של חוקר טבע, וכתב בעברית, תרגם לעברית, 3 כרכים שקרא להם תולדות הטבע. חוקר גרמני שכתב על הזואולוגיה, ומנדלה תרגם בספרו תולדות הטבע, כרך על זואולוגיה, על החיות בטבע. וכרך אחר על הציפורים בטבע. הוא פשוט לקח ותרגם את לנץ, אם אני זוכר את שמו של החוקר הגרמני, והעמיד בשפה העברית 3 כרכים, איפה שהוא נתן שמות. הרי בעברית לא תמיד, במאה ה-19, יכולת להגיד בעברית את השמות של החיות. עד היום כותבים חוקרים של השפה העברית, שנשתמרו בזואולוגיה בעברית, שמות שמנדלה תרגם במאה ה-19 לעברית. בגלל היותו של מנדלה מתרגם של ספרים על זואולוגיה, בגלל גישתו של מנדלה לטבע, אומרים חוקרי יצירתו בעברית, יצירתו הספרותית, והם גם צודקים, שמנדלה כאבי ספרות יידיש מודרנית ואבי ספרות עברית מודרנית, התייחס לחברה היהודית שבתוכה הוא חי ואותה הוא הכיר מצוין בגלל הביוגרפיה שלו. הוא התייחס ליהודים כעוד זן, כעוד ספישיס שבטבע. והוא בספרות שלו, ביידיש ובעברית, מתאר את היהודים קבוצות. סליחה, לא שמעתי על מי אתה מדבר, סליחה, מה אתה אומר? אני לא שמעתי, לא שמתי לב על מי אתה מדבר עכשיו, פרופסור, סליחה. אני מדבר על מנדלה מוכר ספרים. אוקיי. זה כבר 8 דקות שאני מנסה לאפיין. חשבתי שדיברת על מישהו אחר, בסדר, אוקיי. שאני מנסה לאפיין מה המיוחד של מנדלה מוכר ספרים כסופר ביידיש. ואני אומר, המיוחד שלו הוא
שבסיפורים שלו, ביידיש, הוא לא מתאר טיפוסים ייחודיים. אין אצל מנדלה מוכר ספרים טיפוסים ספרותיים מיוחדים, אלא כל היהודים שהוא מדבר עליהם, הוא מדבר עליהם כקבוצה אחת ששייכת לסוג מסוים של חברה, בלי הבחנה, בלי שהוא מבחין בטיפוסים שונים, אלא הוא מאפיין את היהודים כספישיס, כסוג של בני אדם אחד. אין אצל מנדלה דמויות בספרות יידיש שלו מיוחדות לעצמן. חוץ מדמות אחת, וזוהי הדמות של מנדלה מוכר ספרים. הרי שלום יעקב אברמוביץ' לא מדבר על עצמו. שלום יעקב אברמוביץ' המציא דמות של יהודי שהוא קרא לה מנדלה מוכר ספרים. ועל הדמות הזאת הוא כתב, ואת הדמות הזאת הוא הפך למי שמספר סיפורים על יהודים. הדמות היחידה שיש לה תכונות מיוחדות ושונות מכל יתר היהודים, זהו הדמות של מנדלה מוכר ספרים. האם יש שאלה או קומנטר למה שאמרנו עכשיו? אם אין, אני ממשיך ומסיים. י"ל פרץ מלא בסיפורים שלו בתיאור דמויות מיוחדות של נשים יהודיות, של טיפוסים של לומדי תורה, כל מיני דמויות מהחברה היהודית. זה אין אצל מנדלה. כי מנדלה שהיה מתרגם מתולדות הטבע, התייחס ליהודים שלו כאיזה סוג של בני אדם אחד. פרץ לא. פרץ כבר מתחיל בתולדות ספרות יידיש להכניס את האינדיבידואליות של הטיפוסים. ושלום עליכם עוד יותר. יש שאלה? אנחנו נסיים כאן היום. השעה 7:27. יש לנו עוד כמה דקות. אם אני מסכם, אני אומר שהתחלת ספרות יידיש המודרנית מתחילה מתוך השפעה על מנדלה כחוקר טבע שתרגם כרכים של זואולוגיה מגרמנית, וזה השפיע על מה שהוא כותב על היהודים בזמנו. הוא רואה אותם כסוג של בני אדם שמתאפיינים על ידי תכונות מסוימות, וכולם יהודי העיירה דומים אלה לאלה.
מנדלה מוכר ספרים עדיין כסופר יידיש, לא נכנס להבדלים באופי בפסיכולוגיה. כי הוא מתייחס ליהודים בזמנו, שהם היו בעיקר יהודי העיירה, כסוג אחד בעל תכונות משותפות. האם למישהו יש שאלה או קומנטר על מה שאמרנו עכשיו? כן. יש אז לי אני- שאלה לגבי כן, שיעור הבא, איך אנחנו נמשיך לקרוא של קדיה מולודובסקי, או כן, אנחנו נסיים את קדיה מולדובסקי. אז תודה רבה לכם, ניפגש ביום שני, תודה רבה, תודה רבה. ונקווה שבת ששלמה שלום. ירגיש. כן, שבת שלום, נקווה ששלמה ירגיש טוב. תודה לאביבה, אני מקווה שהיא הבינה את העברית שלי. מה אביבה אומרת? לא יודעת, לא יודעת, אני אשאול אותה במכתב. אוקיי, אז אני- להתראות ושבת שלום. כל טוב, להתראות, תודה ביי. רבה. תודה רבה.